תודה רבה הרב, הרב פנדל, הורי הנופלים, הורי התלמידים, הרב אלישע, מורי ורבי, ותלמידים יקרים. חג החנוכה הוא חג של רוח. זה נכון שכולנו עוברים יום יום, כל פעם שאנחנו נוסעים בכביש תל אביב ירושלים, אנחנו ליד אמאוס, שם היה קרב מופלא עם טקטיקה צבאית מבריקה, שיהודה המכבי משך את האויב מחוץ למחנה, ואז שלח אנשים לשרוף את המחנה. בסופו של דבר לא טקטיקה ולא כלי נשק, רוח. המערכה של עם ישראל מול עמלק לאורך כל הדורות הייתה מערכה של רוח. זה התחיל במדבר, אשר קרחה בדרך. זה היה פעולת הטרור הראשונה נגד עם ישראל, כבר במדבר. לא הלכו על החזקים, הלכו על החלשים, כדי לשבור לנו את הרוח. המשיך בסיפור פורים. לא סתם המנהיגים, הרי יכלו לשבת על גנטים, על לוח שנה, לשבת עם החשברוש, המן, ולבחור את המועד האופטימלי להשמדת היהודים. במקום זה הם הטילו פור, זה לא הגיוני. אבל הם ידעו שעם שלא רואה בשום דבר מקרה, אלא הכל משמיים, ופתאום הוא רואה גורל, זו שבירת הרוח. היה ניסיון, תמיד מנסים לשבור לנו את הרוח, ורק אז את הגוף. גם בשואה הנוראה, האויב, האמן, העמלקי, קודם שבר לנו את הרוח לפני שהוא ניגש למלאכת ההשמדה. וגם בדור שלנו, שיהיה ברור, לא טילים ולא מלחמה קונבנציונלית ולא שום דבר, זו בסוף מלחמה על הרוח. וכשחלד משל אומר לפני כמה ימים, אנחנו נכבוש את כל פלסטין מהירדן ועד הים התיכון, וכשנסראללה אומר היהודים הם קורי עכביש שמטפים את היד, אפשר למחוק אותם, זו מערכה ברוח. אבל הם טועים, הם כנראה לא למדו היסטוריה, הם כנראה לא קראו את ספר בראשית שאנחנו קוראים עכשיו, הם כנראה לא ראו ולא מכירים את ההבטחה האלוקית, לא מלפני 64 שנה קום המדינה, ואפילו לא לפני 120 שנה בתחילת הציונות המודרנית, אלא לפני 3800 שנה בהבטחה האלוקית של הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. ואנחנו שרשרת נצחית של דורות, שהתפקיד שלנו בסך הכל היא להיות חוליה באותה שרשרת. ואתם הורים יקרים, שנתתם את היקר מכל, בניתם את החוליה שלנו, של הדור שלנו, בשרשרת, והבטחתם את הקיום שלנו אלפי שנים ולנצח בקורבן העצום שלכם. התשובה לעמלק של הדור שלנו זה ישיבת שדרות, זה לימוד תורה בשילוב עם שירות והגנה על העם. אמרתי פה, ואגב הותקפתי אחר כך בתקשורת, אמרתי שישיבת שדרות במיקומה היא כיפת הברזל האמיתית של עם ישראל. לימוד תורה היא כיפת הברזל של עם ישראל. הרב פנדל דיבר על אחינו החרדים, וכל כך קל לתקוף אותם ולשכוח קודם כל שהם אחים. החרדים הם אחינו, החילונים הם אחינו, אנחנו אחים, אנחנו לא עמים אחרים, אנחנו עם אחד.
אבל הדבר השני שצריך לזכור, לימוד תורה הוא לא אינטרס סקטוריאלי של החרדים או של הציונות הדתית. לימוד תורה הוא אינטרס לאומי של עם ישראל ומדינת ישראל. כמו שחיל אוויר חזק הוא לא אינטרס של הטייסים, הם לא צריכים לשבות ולהגיד אנחנו רוצים תדלוק למטוסים. חיל אוויר חזק הרי ברור לכולנו זה אינטרס של כל עם ישראל, גם לימוד תורה הוא אינטרס קיומי של עם ישראל. לפני כמה ימים ראינו חיילים תחת מטר אבנים נסוגים, התמונות הן קשות. התפקיד של צמרת מדינית וצבאית היא לא רק לצייד חיילים באפוד ובאימונים ובתחמושת, אלא גם בפקודות חדות ובבהירות מוסרית. ואיפשהו הדברים התבלבלו. אותם חיילים הם חיילים מצוינים, אבל הם תחת ערפל מוסרי שכבר לא ברור מה טוב ומה רע. פה במוקד הזה, במוקד האור של התורה, הדברים ברורים, טוב ורע, ברור. ואחד התפקידים המרכזיים שלנו הוא להבהיר מכאן לכל עם ישראל את ההבדל בין טוב לרע, כדי לצייד את אותם לוחמים בתחמושת שנדרשת להם כדי לנצח. רבותיי, רוח יהודית ציונית שוטפת את מדינת ישראל מקצה הארץ ועד קצה בימים אלה. רוח אדירה שפותחת לבבות. אנחנו כאילו בקמפיין פוליטי, אבל זה לא קמפיין פוליטי. זה גל אדיר של קידוש השם, שכל אחד מאיתנו שגריר, והקידוש השם הוא לא בתוצאות אלא בהווה. כל פעם שאנחנו תופסים אח ואומרים לאח, אם אתה אוהב את ארץ ישראל, את עם ישראל, את תורת ישראל, את צבא הגנה לישראל, את מדינת ישראל, אתה אח שלי ויש לך בית. וזה מדבק. ושכבות הציניות ושכבות הפוליטיקלי קורקטנס, שאסור כבר להגיד אני ציוני, נעלמות, והלהבה בוערת, והיא מציתה עוד לב ועוד לב במדינה, עד שנוצר אור גדול. והתפקיד של כל אחד מאיתנו, לא רק עכשיו ב-40 הימים הקרובים, אלא בכל ימות השנה, זה להיות השגרירים, להיות נר שמוליך את הלהבה הזאת מאח אחד לאח אחר. אני מאחל לכולם חג חנוכה שמח, ובעזרת השם ננצח.